את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. בשבעה באוקטובר נעצרה המנגינה של כולנו, ויחד איתה המנגינה של הרבה עסקים בדרום ובצפון. חלקם נשארו בלי העסק, וחלקם פשוט נשארו בלי קונים. את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. מוכרחים להמשיך לנגן, מוכרחים להמשיך לנגן. להמשיך לייצר. להמשיך לגדל. להמשיך לרגש. להמשיך לפנק. את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. בדיוק בשביל זה הקמנו את כתום ישראל, שמסייע לעסקים המדהימים האלה מהצפון ומהדרום להגיע לכל בית בישראל. פשוט תיכנסו לאתר של הבנק, תבחרו את המוצר או השירות שאתם רוצים, ויחד נרים את העסקים האלה על הרגליים. מפני שאת המנגינה הזאת אף אחד לא יוכל להפסיק.